משם באתי לפה, עבד, פתחתי, יוגי, דאבל פאס, ואני שולח אותו קדימה. ובנגיעה סיים? לא חייב בנגיעה, אם בא לך טוב, כן. הפאס שאתם מחזירים, הדאבל, זה קדימה לתנועה ולביתה לשער. אוקיי, הבנו? כן. קדימה, ו... ו... כן. כן, תן לו, פתח את הגוף. דאבל פאס. תן לו קדימה. יותר חזק הפאס. תסתובב. יאללה. למה אתה עשו לי? תבוא לאמצע. דניאל. 3-4. בוא לתן לפה. עוד, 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 לפה. 4-4. הדאבל חייב להיות יותר מהיר. קצב, קצב. חבר'ה, הגול צריך להיות בלי לחשוב. בלי לחשוב. פאס חזק. לרגל האחרונה. דניאל יותר מהיר. דיים, ו... צריך לבוא על אוטומט, בום! גם כשאתם קצת עייפים, לא להוריד איכות! מישהו מכיר קצת מוזיקה, מטרונום? במוזיקה? כן, נכון, הוא סחט, טק, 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 זה הרגליים ככה עובדות. אוקיי, בואו נראה. לאט, לאט, לאט. כל מטר מגבירים קצב. לא מגבירים עוד לספרינט, רק בסוף. כן. לחשוב על זה שכל הזמן אתם מגבירים. אתה יכול לתת גול באחד משני השערים הקטנים. ברגע שסיימת לבעוט, אתה חייב לרוץ במהירות. או לקונוס הזה, או לקונוס הזה, אתה חייב לגעת, ואז אתה הולך להגן אחד על אחד. ואחד על אחד, מה העקרונות, אתם זוכרים? ברכיים כפופות. ברכיים כפופות, חצי תפנית, לחפש את הרגל החלשה של השחקן שבא מולכם ולנסות לשלוח אותו לרגל החלשה. די, עובדות כמו שצריך. קדימה אחורה, יפה יוגי, ידיים, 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 להגביר עכשיו. מה אתה צריך? הטעיה. לא, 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 אני רוצה לראות שינויי קצב. לא משנים קצב כשאתם רוצים. יש קצב אחד שנקרא לו נאמר 15%, קצב שני נקרא לו 35-40%, קצב שלישי יהיה 60%, קצב הרביעי יהיה בין 85-100%. אוקיי? אז ממש לשנות לפי הקונוסים. בואו נראה ותשארו למעלה שם. לא, עצור, עצור, עצור. כבר רצה ישר, חבר'ה. תקשיבו אליי טוב. לא, הלוך חזור, אנחנו נשאר אבל שם. אני מתחיל בריצה שזה נאמר 10%. כי פה אני מגביר. יאללה, בוא. ו... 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 כן! רבו תומר! ו... רבו תומר! הלאה, ו...